רב, בת הבא בכסנין, מברך עליו, בורא מיני מזונות, ולאחריו ברכה מעין שלוש. אם אחד מבין הוא השיעור שאחרים רגילים לקבוע עליו סעודה, אף על פי שהוא לא סבע ממנו, מברך עליו המוציא בברכת המזון. אז כאן אומר השולחן ערוך שהאדם שאוכל כל מיני סוגים של פת הבא בכסנין, אוכל קרקרים, אוכל עוגות, מברך עליהם בורא מיני מזונות ומעין שלוש. אבל אם הוא אכל שיעור של קביעות סעודה, אם הוא אכל קביעות סעודה, הוא מברך עליו ברכת המוציא וברכת המזון. ככה אומר השולחן ערוך. עכשיו, כמה זה שיעור שאחרים קובעים עליו סעודה? זה לא כתוב בשולחן ערוך. יש איזה מחלוקת באחרונים, איך קובעים מה זה שיעור קביעות סעודה. הרבה אחרונים אומרים ש... הרבה אחרונים אומרים מה זה שיעור קביעות סעודה, הם אומרים שהכוונה שזה תלוי לגבי שיעור של עירובין, של פרס, כמה זה פרס? מחלוקת רש"י והרמב״ם. הרמב״ם אומר זה שיעור שלוש ביצים, ורש"י אומר זה שיעור ארבע ביצים. ואנחנו תמיד מחמירים כדי לצאת מספק, שרוצים לאכול שיעור קביעות סעודה של פת הבאה בכסנין כדי לברך על זה המוציא בברכת המזון, אוכלים שיעור של ארבע ביצים, כמו שכותב הבן איש חי, כדי לצאת ממחלוקת, לצאת מספק, אז אוכלים את השיעור הגדול, שזה שיעור של ארבע ביצים של פת הבאה בכסנין, ואז נוטלים ידיים ואחרים המוציא בברכת המזון, כמו שאדם אכל פת. מה זה פת הבאה בכסנין? זה גם כמחלוקת. השולחן ערוך מביא בזה שלוש שיטות בסעיף זין. אומר, פת הבאה בכסנין, יש מפרשים פת שעשוי כמין כיסים כיסים, שממלאים אותם דבש וסוכר ואגוזים ושקדים, ויש אומרים שהיא עיסה שעירב בה דבש או שמן או חלב או מיני תבלין, והוא שיהיה טעם התערובת ניכר בעיסה, ויש מפרשים שעושים אותם כאחים יבשים וכוססים אותם. וההלכה כדברי כולם, שלכל אלו הדברים נותנים להם דינים שאמרנו בפת כסנין. אלה לכולם אנחנו אומרים, זה נקרא פת הבאה בכסנין. אז בין אם זה כיסים כיסים ממולאים, בין אם זה נעשה שנילוש בתוך העיסה עם דבש וטבלין או חלב, או שזה נקסס יבש, זה מברכים עליו בורא מיני מזונות ומעין שלוש. עכשיו יש שאלה ידועה ומפורסמת לגבי המצות. האם המצה במשך השנה מברכים עליה המוציא לחם מן הארץ, או מברכים עליה ברכת בורא מיני מזונות? האחרונים דנו בזה, מרן הרב עובדיה כתב על זה תשובה ביחווה דעת חלק ג' סימן י"ב, שם הרב מביא את השיטות של האחרונים שדנו האם מברך על זה המוציא או ברכת המזון, והרב מביא בשם שוט בית דוד, שהוא כותב שיש לברך על המצה המוציא בברכת המזון. כך כותב הבית דוד. הוא אומר, זה לא דומה לכעכים יבשים שעושים אותם, פה המצה, מה שהיא נעשית יבשה והיא נקססת, זה לא בגלל שהם מתכוונים לעשות אותה יבשה, זה בגלל שהיא דקה מאוד, ועושים אותה לפסח בשביל שלא תתפח, לא שמים בה שמרים, אז מרוב דקותה, שבשעה שאופים אותה היא יוצאת יבשה, נקססת. אבל אין כוונה לעשות אותה פת כסנין, לא אופים אותה כדי לייבש אותה, היא יבשה בגלל שהיא דקה, לכן זה נקרא לחם, ברך עליו המוציא בברכת המזון. גם הוא אומר, עוד יש לחלק בין פת הבא בכסנין שאין דרך בן אדם לקבוע סעודה עליה, אבל מצא נעשית על מנה לקבוע סעודה עליה בפסח, והואיל וחל עליה שם פת, לא פקע מעליה גם לאחר הפסח. כך כותב הבית דוד. הרב חידה מביא את הדברים של הבית דוד במחזיק ברכה, ואומר, אף שגם המצא נעשית דרך כסנין, מכל מקום בפסח קובע סעודתו דינה כפת גמור. אשר אין כן לאחר הפסח,
יש לברך עליה בו מיני מזונות במעין שלוש. כותב הרב חידה לשון קצת בעייתי, הוא אומר ורוב המון העם נוהגים לחשוב המצה לאחר פסח כדין כסנין, וברכים עליה בורא מיני מזונות ומעין שלוש. ככה כותב הרב חידה. אחר כך הוא מסיים ואומר, אמנם אחר ההשקפה היטב, יש לקיים דברי הבית דוד. אומר הרב חידה, אחרי שאני מעיין בסוגיה הזאת עוד פעם, אני רואה שהבית דוד צודק. שהמצות שלנו צריך לברך עליהם המוציא וברכת המזון. ככה נראה יותר, כמו דברי הבית דוד. והוא מסיים ואומר, מכל מקום ירא שמיים, מי יהיה טוב, לא יאכל המצה לאחר פסח, אלא אם כן קובע סעודתו עליה, שאז מברך המוציא וברכת המזון. אז מה אתם מבינים בדברי החידה? זה אחד הדברים שצריך להתעכב עליו. מה מבינים מתוך דברי החידה? מה החידה סובר? בשורה התחתונה, מה החידה סובר? המצות שלנו זה המוציא או מזונות? מה אתם מבינים? המוציא. מה? והשאר לא מבינים כלום. יופי, זה גם שיטה. מה מבינים? לא שואל ירא שמיים הרב. אני עכשיו שואל מה אני עושה הלכה למעשה. עד שאני אהיה ירא שמיים השם יעזור לי. הוא אומר, כן, הוא אומר, אני שואל מה הוא סובר להלכה, בשורה? הוא אומר, ירא שמיים, מה אחמיץ, זה חומרה. מה? הוא אומר לו, לאכול, רק לא לאכול בתוך סעודה, מה אומר, ירא שמיים, מה אחמיץ? אני אקרא לרב עוד הפעם. הסיום של הדברים, אומר הרב חידה, אמנם אחר ההשקפה היטב, יש לקיים דברי הבית דוד. מכל מקום, ירא שמיים, מהיות טוב לא יאכל מצה לאחר פסח, אלא אם כן קובע סעודתו. שאל דברך המוציא לברכת המזון. מהיות טוב. עכשיו אל תגידי מה טוב, מה לא טוב. מה טוב, אני גם יודע לעשות את זה לבד, אני לא צריך שהחידה יגיד לי את זה. דבר שיש עליו מחלוקת, אני אביא לך, אני מברך עליו המוציא, יתחייב ברכת המזון, ואני אוכל אחר כך באמצע מה שאני רוצה. תודה רבה, זה אני יודע גם לבד. אני שואל עכשיו מה עושים הלכה למעשה. מה סובר הרב חידה? המוציא. המוציא, נכון? קשה לכם להוציא את זה מהפה, כי זה עושה בעיות. אבל זה מה שהוא אומר, המוציא. מסתם שהוא יודע את זה, אבל מספרים שהרב איזה עתיה זה בסדר כאילו אחר, הוא היה אוכל רק מצה, כפי שביקט המזון, היה לוקח לו הרבה זמן. הוא היה אוכל רק מצה, והפסיק את זה בשביל הבן דוד הזה, ואחר כך הרב מונחה אליהו, הראה לו שדעת חידה הוא לא יודע, אז חידה אפשר לסמך על זה וחזר לאכול מצה, כי הוא לא יודע את זה. אני לא יודע ולא מאמין. כי אם הוא קבע את כל סעודותיו על המצה, ודאי שסברך על זה המוציא בברכת המזון. זה לא פתר לו שום בעיה. זה יכול לפתור. אתה יכול להגיד מזונות, זה מישהו שלא קובע את סעודותיו על המצה. אבל מי שקובע את כל סעודותיו על המצה, אצלו זה ודאי. לא, הוא לא צריך כל פעם שהוא אוכל לאכול שיעור קביעות סעודה. אם הוא עכשיו עושה דיאט, והוא אוכל רק מצות, אצלו זה ודאי המוציא בברכת המזון, כי זה לחמו. זה לחמו. זה לא מאמין לסיפור הזה בכלל. זה בדפוס הסיפור הזה. אבל סליחה. עוד הרב, אני יכול גם לספר לך סיפורים ותדפיס אותם, נו מה, זה בעיה לספר לזה. אבל קביעת סעודה זה שיעור ועניין של דעת, כמונה. מה זה קביעת סעודה? מה זה קביעת סעודה? הרב, נראה. כן, כן. הרב, נראה שהוא סובר רוב המון. אני אקרא לך מה כותב מחילה הרב, זה תשובה גם לכבודו וגם לו, שתי ציפורים במכה אחת. אומר הרב עובדיה בסיכום הדברים, הוא מביא שם שזה מחלוקת, וחולה שאינו אוכל פת אלא מצה, מברך עליה המוציא וברכת המזון. זה אדם שהוא כל האכילה שלו זה רק מצות, לא צריך לאכול כל פעם 72 עבדירהם. אם זה הלחם שלו, אז הוא יברך על זה כל הזמן, הוא מוציא ברכת המזון. לפי מה שהוא מתאר, אז זה נהיה לחמו. אם זה נהיה לחמו, הוא לא ירווח כלום. הוא יצטרך ברכת המזון גם על זה. זה דין לכל סוג של הרבה מקסינה, כאילו... זה מה שהרב כותב פה על מצה. אבל המתות... לא יודע, לא יודע. אני עכשיו יודע מה כתוב פה. הנה, זה מה שכתוב. על המצה זה כתוב ודאי. אז אתה מאמין עכשיו לסיפור שלו או לא מאמין? לא. כן.
טוב שלא פחדת ממנו, הוא לא עושה לך כלום. הוא רק גדול, הוא לא עושה שום דבר. הוא לא עושה שום דבר. בסדר. עכשיו, מה כבודו רצה להגיד? שהוא אומר, רוב המון. כן, כן. יש הנודע של המון. רגע, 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 כבוד הרב, רגע אחת. אני עכשיו רוצה, אמרתי, אני רוצה להתעכב על דברי הרב חידה. אני רוצה להתעכב על הנקודה הזאת, מה שכבודו אומר. אבל מה מובן מדברי החידה? מה הוא סובר להלכה? אני חושב, רוב המון עושים ככה, ויש לו קונפליקט, נכון? סתירה, סתירה. יש קונפליקט, אבל בדוד לימוד, בדוד יותר עדיף. מסתבר רק בדוד. יש קונפליקט בין מה שרוב המון גויים מסתברים, אומרים. כן, כבוד המון, נכון, רוב המון גויים, נכון, כן. כל מקום לא מלאכים. הוא לא רוצה להפריע לגמרי שמו בדוד. רוב המון לא עושים ככה. בכל מקום ראוי להחמיר. אז למדוס נראה לו כבית דריד, הרב אומר. לא הבנתי. אבל הנהג הוא לקחה. אז הרב חידה נהיה לומדס. מה, זה ספר הלכה. זה קונפליקט. קונפליקט. יש דבר שאין קונפליקט, כל מחלוקת זה קונפליקט. אז מה עושים? צריכים להכריע במחלוקת. הוא אומר לך, הוא אומר לנו. אם רוב המון עושים איזה דבר, אין לי בעיה. אז הרב? רבי חיים, רבי חיים, אין לנו בעיה. אם יש מנהג, מנהג פושט את כל הספקות. אין לנו שום בעיה. אומר הרמב״ם, המנהג והמעשה עמודים גדולים בהוראה. הוא שינה את דעתו לגבי שנות היובל עם השמיטה בגלל הגאונים. למרות שהוא לא סבר כמוהם, הוא אומר המנהג כמוהם. המנהג כמוהם אני מבטל את דעתי. מה אני אעשה? זהו. אם הרב חידה אומר שזה המנהג, זה המנהג. המנהג פשט את הספק. מה? המנהג עכשיו כמו הגאונים? כן. אז מה עם רבנו תם? המנהג כמו הגאונים. מה נעשה? נגיד שכל עם ישראל מחללים שבת? לא. אנשים שמוציאים שבת בזמן של הגאונים, הם בסדר גמור. מכניסים שבת כמו הגאונים, בסדר גמור. קוראים קריאת שמע בסדר כוכבים של הגאונים, הם קראו קריאת שמע בזמנה. נו, זה המנהג. אבל זה נגד מרן. מרן פסק כמו רבנו תם. מנהג. שיש מנהג, אין בעיות. אז מה אם הרב חידה רואה שיש מנהג? מה אתה מסבך את עצמך יותר? תגיד, זה המנהג, שלום. זהו. המצה זה מזונות, וכל טוב. זהו, לא יהיה שמיים, לא מחמיר, מה מחמיר, מה מחמיר? מה? תגיד לי הרב, פת הבאה בכסנין שמרן כתב, שזה או נקסס, או ממולא, או נלוש, נכון? אז כבודו עכשיו אוכל עוגות? כן? למה? זה קונפליקט. יש אומרים שהעוגות שכבודו אוכל זה המוציא. אז כל פעם שכבודו רוצה לאכול עוגות, יביא לחם, ייטול ידיים, יברך המוציא, יאכל את העוגות, ישתה את הקפה ויברך ברכת המזון. זה קונפליקט. נו מה? אז מה? אין סוף לקונפליקט. זה לא ייגמר. מה אמר השולחן ערוך? זה פת הבאה בכסנין. שלום. איזה מחלוקת ראשונים. מה נכון? מה אתה רוצה שנעשה? נגיד לכל אחד שיביא כל הזמן לחם עם העוגות? לא. יש מנהג. נכון? אין לי בעיה. מה שרובם עושים, כן. זה, לא, יש בעיה פה. אין בעיה. לא, אם זה המנהג, אין בעיה. זה המנהג. מה זה רובם גויים? אז כבודו עכשיו שואל שאלה. קודם כל, כבודו הסביר לי מה כתוב. עכשיו כבודו שואל. אם כבודו שואל, אני אענה לו. אם כבודו שואל, אני אענה לו. החידה, הוא לא העיד על המנהג. אם הוא היה מעיד על המנהג, לא היה לו בעיה. לא היה לו בעיה. החידה אומר, וזה הלשון שלו, רואים מה הוא כותב, כתב לפקפק על דברי הבית דוד, שאף שגם המצא נעשה כדרך כזה מכל מקום פסח, קובע סודתו, דינה כפת גמור, משה נגן אחר פסח, יש לברך מזומם שלוש, רוב המון העם נוהגים לחשוב המצא לאחר הפסח גדין כסנין, ברכים עליה בורא מיני מזונות ומעין שלוש. מה זה? זה מה שאנשים עושים, הוא לא בא להעיד שזה המנהג, הוא לא בא להגיד שהם עושים טוב או לא עושים טוב. אנשים עושים ככה, זה מה שהוא כותב. הוא לא כותב, ופשט המנהג לברך עליה בורא מיני מזונות ומעין שלוש. אם הוא אומר פשט המנהג, אז אין לנו שום בעיה, וגם הוא לא היה לו בעיה. הוא היה אומר, זה המנהג ונגמר. אין אחרי המנהג כלום. וככה אנחנו עושים בפת הבאה בכסלין שלנו. לא אומרים כל פעם להגיד, תאכל לחם, ירש שמיים, יאכל לחם. מרן לא אמר את זה. מרן אמר, זהו, נהגו להחשיב את כל השלושה סוגים. פת הבאה בכסנין, זה פת הבאה בכסנין.
אבל החידה אומר, אנשים ככה עושים. אנשים ככה עושים. למה הם עושים? כי הוא נוח להם. תגיד אנשים, למה אתה לא אוכל ארוחת בוקר? הוא אומר, אין לי זמן לברכת המזון. אם אתה אומר לו, תשמע, אני מצאתי איזו שיטה בהלכה, שאם אתה מברך ברכת המזון בסוף השבוע, זה עולה לך לכל השבוע. אתה תראה, כולם יוכלו לחם בארוחת בוקר. כולם בארוחת בוקר יוכלו לחם. למה? אומר ברוך השם, אין ברכת המזון, אני אוכל. נכון? זה היה פשוט. אנשים לא אוכלים, בגלל שאין ברכת המזון. אז אחת של אנשים, מה ברכת המצה? אומר, אני לא יודע מה הברכה, מה אני עושה. אני מברך מזונות ומעין שלוש. למה? אין לי זמן. זה מה שהוא אומר לך. אז זה, הרב לא כתב. בפשט המנהג, וכך נהגו. הוא אומר, רוב המון העם ככה הם עושים. זה המון העם עושים ככה. אם היה מנהג, הוא לא היה מסתפק. מה שמסתפק אחרי מנהג? רואים שזה לא העדות אל המנהג. זה אומר, מה אנשים עושים? אנשים עושים ככה. הם שאלו חכמים. מי אמר? מי שאל? הם לא נחלו לשאול את החכמים בכלל. אז לכן, רואים שדעתו של החידה בעצמו היא נוטה. אמנם אחר השקפה היטב, יש לקיים דברי הבית דוד. עכשיו הוא אומר, תשמע, למרות הכל, זה לא יצא מדי מחלוקת, ירא שמיים, יאכל את זה עם פעם. עכשיו אדם אומר, תשמע, עזוב אותי מירא שמיים, אני שואל הלכה, מה לעשות? תברך המוציא או מזונות, מה יגיד לו הרב חידה? מה אומר הרב? מה יגיד לו הרב חידה? לא, הוא לא אמר מכל מקום ראוי להחמיר. לא, הוא לא אמר מכל מקום... לא. הוא אומר, מכל מקום ירא שמיים. מיות טוב. מיות טוב. הוא לא אמר ראוי להחמיר. מיות טוב. אם אתה רוצה להיות טוב, תברך על זה, תאכל קודם כל לחם. עכשיו, אני אהיה טוב בדברים אחרים. מה אני עושה עם זה? מה יגיד לו הרב חידה? מכל מקום זה לא הולך שני צדדים? לא. הוא אומר, מיות טוב, תעשה ככה. אבל מה כותב? אמנם מאחר השקפה היטב, יש לקיים דברי הבית דוד. מכל מקום, ראוי להחמיר בתוך סעודה. מכל מקום, מיות טוב, מיות טוב. מיות טוב, in what way, in what way. Maybe אם אתה אומר המוציא בקדמות, ולא יכול לבטא, יש שדה סעודתי. אז אתה לא מקיים את דברי הבית דוד. אבל הוא אמר שיש לקיים דברי הבית דוד. הוא לא מרגיש טוב, הוא לא קבור. עודו עכשיו מערבב רגש עם הלכה. הלכה צריך לפסוק הלכה. תגיד מה ההלכה. עכשיו הרגש שלך אתה לא מרגיש טוב, לך לרופא, ייתן לך טיינוליס. מה אתה מרגיש טוב, לא מרגיש טוב. תפסוק הלכה. הלכה זה נקרא, הוא אומר שזה כדי... עכשיו, מביא הרב עובדיה. מה הוא אומר בכלו? מה? איך הרב אומר? מי יהיה טוב בעלמה. סוף סוף זה לא יצא מדי מחלוקת. כדי שתצא מהמחלוקת, אתה בתוכל פת. אתה לא רוצה, אמרתי לך. יש לקיים את דברי אבי דוד, זה לחם, זה לא פת הבא בכסנים. הנה הוא מביא הרב, קורבן אישה, פשוט קורבן אישה, כן? דחה דברי הגנוזה, והגאון המחבר כתב בשביל דבריו, העלה לקיים דברי האחרונים, שיש לברך על המצה המוציא וברכת המזון. גם פשוט חסד אברהם, עמד במודד ארץ בזה, הביא מה שכתב הגאון רבי שמואל, פשוט נחת שמואל, שיש לברך על המצה המוציא במזונות ומעין שלוש, העריך לדחות דבריו, העלה של עניין הלכה, שפקפוק בדין המצה הקשה, אם מברך עליה מוציא ברכת המזון, או בורם לביך יוכל מוציא ברכת המזון, יוכל כזה את פת, חילה והסתלג מן הספק. אחר כך הרם מביא פה עוד מלא אחרונים, כאלה אומרים לפה, כאלה אומרים לפה. אמנם פשוט אוהל יצחק, העלה, יש לברך על המצה לאחר פסח המוציא ברכת המזון. אחרי כתב בספר חוקת הפסח, של רבי יצחק טייב, שהיה... גאון עצום, גם בתורה, גם בבקיאות שלו, היה גאון עצום. הוא אומר לברך הזה, המוציא ברכת המזון. פשוט אבני שוהם, העיר על מה שהתפשט במנהג בארצות הברית, לברך על המצה לאחר פסח מזונות במעין שלוש. כתב שהעיקר בזה, שדין המצה כדין לחם גמור, גם בכל ימות השנה. ברכים עליה המוציא בברכת המזון. ומביא אחר כך עוד אחרונים, שאומרים לברך הזה, המוציא בברכת המזון. מה פירוש של מיות טוב? מה? מה מיות טוב זה כמו שאתה אומר שיש בהמה שהורה בחכם. אז אתה מיות טוב, אל תאכל מהבהמה הזאת. כמו שזה בהמה שהורה בחכם, מיות טוב, אל תאכל ממנה.
עכשיו אבל אני שואל אותך, הבהמה הזאת כשרה או טרפה? מה הדין של הבשר הזה? זה בהמה שהורה בחכם. היה בשאלה, החכם ישב, עיין, בדק, כתב, עשה תשובה ארוכה, 7 דפים הוא כתב כדי להתיר את הבהמה הזאת. בסוף הוא פוסק, הבהמה מותרת. יופי. עכשיו אני בא שואל אותך, מותר לאכול את הבשר הזה או אסור לאכול את הבשר הזה? אתה אומר לי, מיהיה טוב, אדם ירא שמיים, לא יאכל מבשר שבהמה הורה בחכם. שמעתי, הבנתי. אני יכול לאכול את הבשר הזה או לא? מה אתה אומר לו? תאכל קודם בשר של פרה אחרת, אחר כך תאכל את זה. מה אתה אומר לו? הבהמה הזאת מותרת. הורה בחכם, אבל היא מותרת. נכון? יפה? אז הוא אומר, המצה הזאת, זה בהמה שהורה בחכם. תראה איזה מחלוקת יש בה. אבל, מי יהיה טוב? תפתור את הבעיה, תאכל לחם. בתוך הסעודה, מי עוד טוב? מי עוד טוב או סעודה? אבל אם אתה שואל מה הדין, מה הדין? המוציא. המוציא. מה הדין? זה המוציא. טוב, בכל אופן רבותיי. מה סברת החילול? אני לא הבנתי. מה הוא מחלד את כוסף של השולחן? התשובה היא פשוטה מאוד, אבל. אז זה חמד, וגם מובא פשוט בסמים ראש. הם כותבים שכשאנחנו דנים על פת הבא בכסנין, קודם כל אתה צריך לראות אם זה דבר שנאכל לשם קביעות סעודה או כמו שהוא אומר כאן בסמים ראש, האם הדבר הזה נאכל לפרקים בתורת מעדנים. דברים שנאכלים לפרקים בתורת מעדנים זה נקרא פת הבא בכסנין. אבל דברים שאנשים כשאוכלים אותם, אוכלים אותם לשם קביעות סעודה, אוכלים אותם לשם סעודה, זה לא נכנס לסוגיה של פת הבא בכסנין בכלל. זה לא מתחיל להיות פת הבא בכסנין. פת הבא בכסנין יש לו א' ב' לפני שמתחילים לדון. אם זה בתוך אחד מהשלושה סוגים, שזה כיסים כיסים ממולאים, או שזה נילוש עם דבש וחלב, או שזה נקסס, לפני שמתחילים לדון הזה, קודם כל צריך לראות אם זה דבר שנאכל לפרקים לשם מעדנים. אז אני אומר, מה עושה אותו באמת פת הבא בכסנין? או כיסים, או נילוש בשמן ודבש, או שהוא נקסס. אבל אם הדבר הזה לא מיועד לאכל לפרקים לשם מעדנים, אוכלים אותו לשם סעודה. אז מה, זה כבר נהיה פת הבא בכסנין? זה לא נהיה פת הבא בכסנין. זה א' ב' שפת הבא בכסנין, זה צריך לראות למה הוא מיועד. עכשיו, הנה, כבודו יראה. אין בן אדם אחד שלא נשאר לו מצות אחרי פסח בבית. אין. כולם נשאר להם אחרי פסח מצות. נכון? יופי. מיד אחרי פסח הולכים לסופר, קונים קרקרים, קונים חטיפים, קונים כל מיני דברים של מזונות. תגיד, רגע, למה אתה קונה את זה? יש לך בבית עוד 2 קילו קרקרים, תגמור אותם, תאכל את תקנה קרקרים חדשים. למה אתה קונה עכשיו קרקר חדש? הוא אומר, איפה יש לי בבית קרקר? אני לא מכרתי 15 קוי. אין לי בבית. הוא אומר, מה יש לך? יש לך בבית, הנה. שתי חבילות מצות יש לך בבית. תשתמש בהם. תגמור אותם, תקנה קרקרים חדשים. מה, אתה צוחק עליי? איזה מין קרקרים זה? זה קרקרים. נכון? היום יש בתוך חבילות מוכרים קרקרים קטנים, נכון? משולשים, כל מיני צורות. כבודו יישב בלילה בשקט במוצאי פסח, ייקח את המצה, יחתוך את זה משולשים קטנים, יעשה כל מיני צורות, ישים בתוך השקית ויסגור. וייתן לילדים שלו לאכול. מה? יתעמו אחד, מה יגידו לך? מה זה? זה לא קרקר, תיקח את זה, אנחנו לא רוצים. הוא אומר, למה? לפי מרן זה פת הבא בכסנין, כי זה נקסס. הוא אומר, אז תיתן את זה למרן. מה אתה מביא את זה? מה אתה מביא לנו את זה? הם אכלו את זה בתוך קרקר? יכולו את המצב בתור קרקר או לא? כן? חשבתי... מה הווייט? יוכלו או לא יוכלו? לא יוכלו. אז זאת אומרת שזה לא... זה לא פת הבא בכסנין. מה אתה רוצה? מי יוכל את זה בתור פת הבא בכסנין? מצוין. זו שאלה מצוינת. עוד מעט נדבר על זה. עוד מעט נדבר. אם אנחנו אומרים לא משתנה, כן. חסול, פטיט פלוסה, לתוך פת הבא בכסנין. זה
אין בעיה. אין אכפת לנו מה... חז"ל הכניסו לתוך פת הבא בכסנין דבר שנאכל לפרקים לתענוג, והוא כיסים כיסים, או שהוא נלוש בדבש בשמן, או שהוא נקסס. זה חז"ל הכניסו לפת הבא בכסנין. ואת זה אי אפשר לשנות, אין לי בעיה. פעם כבודו חוזר על הקוסס, אבל לפני הקוסס, לפני שמדברים על קוסס, צריך שזה יהיה דבר שנאכל לפרקים לתענוג. ואז אנחנו נראה אם הוא נקסס, אם הוא כיסים כיסים ממולאים, אם הוא נלוש בשמן ודבש, אחר כך נראה. אבל קודם צריך שזה יהיה נאכל לפרקים לתענוג. יש את זה במצא? אחר כך נדון אם זה נקסס או לא נקסס. יש את זה במצא או אין את זה? אין את זה. שבת שלום. נדבר על האג חלה, חכה הרב, סבלנות, סבלנות. אנחנו עוד גמרנו לאכול את המצות, כבודו כבר אוכל חלה. עובדיה אומר אבל מזונות. מה אומר עובדיה על מצה? הרב עובדיה, אני אקרא לכבודו את הלשון, כתוב בספר. אומר הרב, הספרדים ועדות המזרח נוהגים לברך על המצה לאחר הפסח, בורא מיני מזונות ומעין שלוש, ויש להם על מה שיסמוכו. יש להם על מה שיסמוכו. אלה שמברכים, יש להם על מה שיסמוכו. נוהגים, מה זה נוהגים? נוהגים, ככה הם עושים. ככה הם עושים. לא מנהג. לא אמר. פשט המנהג אצל הספרדים לברך המוציא מזונות ומעין שלוש. כי אם היה אומר פשט המנהג, ובאמת המנהג הזה הוא בר סמכה, אז לא צריך כבר להוסיף כלום. אחרי המנהג אין כלום. וחסידים אנשי מעשה נוהגים לאכול המצה בתוך הסעודה של פת גמור, או שקובעים סעודתם על המצה. קביעות סעודה 72 דירם. ואז הולכים המוציא ברכת המזון, צריכים תיאת ידיים. מנהג האשכנזים לברך על המצה המוציא בברכת המזון. כל השנה. ככה הם מברכים. יש בתי כנסת עושים סעודה שלישית עם מצות כל שנה. כל השנה. וחולה שאינו אוכל פת אלא מצה, מברך עליה המוציא בברכת המזון. זה קבע את סעודותיו. מה לך? עכשיו אתה שואל את הרב עובדיה. מה עושים? אומר לך הרב, אם אתה ירא שמיים, כן? חסיד ואנשי מעשה, תאכל את זה בתוך סעודה. אם לא, תברך על זה מזונות ומעין שלוש, יש לך על מי לסמוך. זה מה שיוצא מתוך הדברים. אם אתה מברך המוציא במעין שלוש, יש לך על מי לסמוך. עכשיו, כבודו יחליט אם הוא רוצה להיות מהאנשים שיש להם על מי לסמוך או לא. זה כדאי להיות מאלה שיש להם על מי לסמוך? או לא כדאי. כדאי להיות מזה או לא? לא כדאי. אז אומר הרב, אם אתה רוצה לצאת ידי חובת כולם, תטול ידיים, תאכל לחם. עכשיו, אני אמרו לי שהרב עובדיה בעצמו, כשהיה אוכל לפעמים מצות, היה מברך על זה המוציא בברכת המזון. ואפילו לא אוכל עבדירים. כשאני שמעתי את זה, לא האמנתי. אמרתי, איך זה יכול להיות? בחווה דעת לא כתוב ככה. אז הלכתי לשאול אותו, שאלתי אותו, אמרתי לו הרב, שמעתי שהרב לפעמים אוכל מצה, הרב מברך על זה המוציא בברכת המזון, זה נכון? אמר לי כן. אמרתי לו, בספר לא כתוב ככה. אז הרב חזר בו, אמר לו, לא חזרתי. אמרתי לו, אז מה זה? אמר לי, אני ככה עושה, אני מברך המוציא בברכת המזון. אחרי שהרב אמר לי שככה הוא עושה, אמרתי את זה בשיעור. שהרב עובדיה בעצמו מברך המוציא בברכת המזון. כמה אנשים, אם הרב עובדיה עושה ככה, גם אנחנו נעשה ככה. זאת אומרת שזה מברך המוציא בברכת המזון, גם אנחנו רוצים לעשות ככה. אמרתי להם, חכו, כשתהיו הרב עובדיה, תעשו מה שהרב עובדיה עושה. אתה לא יכול לעשות חצי מהדברים של הרב עובדיה. תלמד תורה כמו שהוא לומד, תמסור נפשך בשביל עם ישראל כמו שהוא מוסר את נפשו. תעשה את כל מה שהוא עושה, תברך גם המוציא. אבל אתה יכול לעשות חצי מהדברים כמו, בוא נשאל אותו. שאלתי אותו, אמרתי לו הרב, אנשים שומעים שהרב מברך המוציא בברכת המזון, גם הם רוצים לעשות ככה. הם יכולים, או שזה הנהגה פרטית של הרב. שרק הרב עושה ככה, אבל אחרים לא יכולים. אמר לי, לא,
מי שרוצה לעשות כמוני, שיעשה. יכול לברך המוציא בברכת המזון. ככה אמר הרב. זה שהיה אוכל הזה לא אוכל, אפילו רק חתיכה. אוכל את זה לא קביעות סעודה. אוכל לא, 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 אני לא אומר על שיעור של קביעות. אני אומר, זה כן, הוא היה אוכל לארוחת צהריים, או רק אפילו חתיכה אחת. לא, לא, הרב עובדיה לא היה אוכל חתיכות סתם. הרב עובדיה היה אוכל, אוכל, לא אוכל, לא אוכל. זהו. אז הוא היה אוכל ארוחה, ארוחת בוקר, אוכל מצה. פעם אחת ארוחת ערב, אוכל מצה. פעם, הוא לא היה קובע סעודותיו על זה. לפעמים היה אוכל מצה. היה רוצה לאכול מצה, היה אוכל מצה. כי מה היה קובע סעודה? הוא היה על שיעור. הרב היה אוכל לחם. אני אומר, פסח שני, לברך המוציא. אני יודע את השיטה הזאת, אז זה לא מה שהרב עובדיה אמר. הרב עובדיה, כל השנה, היה אוכל מצה וברך עליה המוציא. אמר לי הרב, מי שרוצה לאכול, מי שרוצה לעשות כמוני, שיעשה. ככה אמר הרב. עכשיו תשאל, עכשיו תשאל, הרי בספר כתוב אחרת, והוא עושה אחרת. איך זה יכול להיות? אז יש תשובה של אחד מחכמי ג'רבה, הוא כותב תשובה מאוד מעניינת. הוא אומר, מה הדין עכשיו, מורה הוראה? הוא בא לפניו שאלה ששנויה במחלוקת הפוסקים, ולפי הכללים של ההלכה צריך לפסוק בזה ספק ברכות להקל. צריך לפסוק בזה ספק ברכות להקל. אבל הוא בעצמו מבין כמו שיטת אלה שאומרים שצריך לברך, וזה ברור לו. ברור לו שצריך לברך. אבל מחלוקת באחרונים, והכללים, הכללים של ההלכה זה ספק ברכות להקל. מה הוא יעשה? הפוסק הזה. מה כבודו אומר, רבי חיים? מה כבודו אומר שהוא יעשה? על עצמו? על עצמו? כן? כן, הוא אומר שסבך על הרעת, זה נגד שוכלו. כל שיעור מישהו צריך לעצבן. זה משהו פה מיוחד. מה כבודו אומר? עכשיו הבן אדם הזה אומר לך, אני ברור לי כשמש בצהריים שצריך לברך. אבל הפוסקים נחלקו בזה, לפי כללי ההלכה, ההוראה צריכה להיות ספק ברכות להקל. זה תלוי איזה פוסק. מה הוא יעשה? מה? זה תלוי פוסק, כבר סמכה. לא, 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 לא. אני אומר, איזה פוסק לגבי פוסק הזה? פוסק לפני 200 שנה, אני אומר שזה עדיין ספק. פוסק כמו הרב עובדיה. עוד פעם, אם הוא, אם הרב לא מצוגי, רואה כראשונים שלא אמרו כמחבר, אני חושב שזה לא שיטה. קיבלנו עם ההוראה, אף על פי שהוא... אין מרן, יש מחלוקת אחרונים. נכון, אז צריך... יש מחלוקת אחרונים, הוא ברור לו כשמש בצהריים, כמו השיטה של אלה שאומרים לברך. זה מחלוקת כנגד מגן אברהם? כן. זה לא מחלוקת. כנגד מגן אברהם. אבל זה מחלוקת כנגד בן אהוביה, בן ישחיה? לא, כנגד מגן אברהם, יש תורי זהב חולק עליו, אליהו רבה חולק עליו, פרימלדים חולק עליו. לא, זה כמעט מחלוקת. תגיד לי, אתה שומע מה אני אומר או אתה מדבר דברים חדשים? אני מסביר לך, יש מחלוקת באחרונים. אתה יודע מה זה מחלוקת באחרונים? יש מגן אברהם, אליהו רבה, תורי זהב, פרי מגדים, לא יודע מה, עוד נזירות שמשון, כל האחרונים. יש פוסקים אומרים כן לברך, פוסקים אומרים לא לברך. לפי כללי ההלכה, מה אנחנו פוסקים? ספק ברכות להקל? נכון? כבודו מסכים? יופי. עכשיו, בא פוסק בקנה מידה של הרב עובדיה ואומר, אני ברור לי כשמש, כמו שיטת המגן אברהם. אין לי ספק. מה הוא עושה? יש לנו. רגע הרב, אל תציל אותו, מה? נכנס למלחמה, שילחם. מה הוא אומר? למה שלא יהיה סמך עליך. נכון? הוא בא סמך? מה? כן, אני אסכים. אני מסכים. חבר עובדיה מספיק כבר שם לך? כן, כן. על מה שזה עפר תחת כפות על הרעים שלו. לא, לא. עוד אפילו מה זה אמרה. נו, יפה. עכשיו הרב אומר לך, אני ברור לי, כמו שאתה מגן אברהם. מה אתה אומר לו? כבודו, ספק ברכות להקל. הוא אומר לך, יש ספק, אני אין לי ספק. אני אין לי ספק, אני ברור לי. אז הוא יברך או לא יברך? יברך. מה הוא יורה לעם? מה הוא צריך להגיד לעם? לברך או לא לברך? ספק ברכות להקל. הוא צריך להורות לאנשים את הכללים של ההלכה. ספק ברכות להקל. אבל כלפי עצמו, אין לו ספק. אתה אומר לו, כבודו, ספק ברכות להקל. הוא אומר, לך יש ספק.
אני תעזה זווק ברור לי, אני נהיה לי זווק. אני ברור לי. אז הוא יברך, נכון? אני מבין שזה מה שקרה פה. זה, כי אני שאלתי את הרב. להגיד לאנשים שהרב חזר בו מהתשובה הזאת, אמר לי לא. אז מה זה אומר? אם לא חזרת בך, ואתה בזכר מברך, אמר לו, הרב יצא. ממש אפשר להגיד לאחרים, אתה פסח. יפה, לא. הוא אמר לי, מי שרוצה לעשות כמוני, יכול. הוא לא אמר תורה. הוא לא אמר לי תורה לאנשים אחרת. הוא לא אמר לי תורה לאנשים אחרת. אני שאלתי אותו, אנשים שואלים אם הרב עושה ככה, גם הם רוצים לעשות כמו הרב. הם יכולים? יפה. אמר לי שיעשו. שאלתי אותו, אז לשנות את הפסק ממה שהרב כתב בחווה דעת? אמר לי לא. קודם כל, מה שם התשועה מהג'רבה? מה? התשועה שכבודה אמר מהג'רבה, מה שם הספר? אני לא זוכר את השם שלו כרגע. בסדר. הוא חולק על זה. הוא חושב שמורה הרעה הזו, אין לו לפסוק לאחרים. לא, בטח שכן. הוא אמר, לאחרים צריך לא לספק את זה. סבן. נכון. יפה מאוד. אז עכשיו, זה מה שקרה אצל הרב עובדיה. הרב עובדיה עליו השלום הבין שזה פשוט שהמצה עם מזונות ומעין שלוש. המוציא וברכת המזון. זה היה פשוט לו. אבל יש בזה מחלוקת באחרונים. לכן, מה שהוא כתב, זה הוראה לציבור, לפי הכללים של ההלכה. יש גם מחלוקת, מחמת הספק, אתה צריך לצאת מזה באיזושהי צורה. או שתאכל קביעות סעודה, או שתאכל איזה עם לחם, אם אתה לא רוצה לא זה ולא זה, אז ספק ברכות להקל, תברך מזונות במעין שלוש, כמו שיחידה קודם שככה העם נהגו, תהיה גם אתה מהעם, תהיה כמוהם, מה אתה רוצה שנעשה לך? אין מה לעשות, זה הכללים. אבל היות, והוא בעצמו היה ברור לו, שהמצה שלנו זה המוציא בברכת המזון, כך הוא עשה. עכשיו, אתה בא ואומר לאנשים, ההוראה, זה ההוראה לפי הכללים. אבל אני מבין אחרת, אני מבין את זה, עכשיו אני בא ואומר, אני בשבילי, הכרעה של הרב עובדיה היא מספיקה. אני אין לי בעיה לסמוך על הרב עובדיה, שהרב עובדיה אומר, אני אין לי ספק. ובשבילי זה המוציא בברכת המזון, אני אומר, אם הרב עושה ככה והרב מבין ככה, בשבילי, מקובל עליי. אני גם מברך המוציא בברכת המזון. אומר הרב עובדיה, אין בעיה. אם אתה רוצה לסמוך על מה שאני עושה, תעשה גם אתה. אני לא יכול להורות לך ככה. בגלל שאני צריך להורות לפי הכללים. אבל אתה שואל אותי מה דעתי? דעתי שזה המוציא בברכת המזון, זה לחם. ובשבילי אין ספק. עכשיו, בא אחד ואומר, מה אני... אם הרב אין לו ספק, אני תלמיד של הרב. אני מה שהרב עושה, זה גם אני עושה אחריו. אז מה הבעיה? הוא לא יכול לעשות כמוהו? זה מה שהרב אמר. אתה יכול לעשות כמוני. אבל רב מרדכי אליהו אומר, עד פסח שני בא לך אחר כך לעשות מזונות. אז זה שוב... לא, אבל עוד הפעם, זה לא פתר שום בעיה. זה רק המשיך את הזמן. הוא אומר לך, הדין שנאמר לגבי פסח, נאמר גם עד פסח שני. אוקיי. מה יהיה אחרי פסח שני? מזונות הוא אומר. יפה מאוד. גם הרב עובדיה אומר מזונות. גם הרב עובדיה אומר מזונות. כי לפי הכללים של ההלכה, זה מה שהוא צריך להראות. וגם אומר לך, שאם אתה רוצה להיות ירא שמיים, תיזהר לאכול את זה עם לחם, או תאכל קביעות סעודה, הכל. אבל הוא בעצמו הבין שזה המוציא, אין לו ספק שזה המוציא. וככה הוא נוהג הלכה למעשה. עכשיו, כל תלמיד שלו, שבא ואומר, אני מקובלת עליי דעתו של הרב, אני אומר, אתה מקובלת עליך, אתה עושה מה שאני רוצה. אתה רוצה לעשות כמוני, אתה יכול לעשות כמוני. אתה יכול לעשות. אני מברך המוציא וברכת המזון. איזה אבא מן היש? זה נראה לי כבודו קרקר. זה אוכלים את זה לתענוג, אוכלים את זה כמו שאומר בסמים ראש, מי אוכל את זה? למה אנשים קונים כל כך הרבה קרקרים אחרי זה? יש אנשים נשאר להם מצה משנה לשנה, וקונים 200 קילו קרקרים בדרך. תגמור קודם את הקרקרים. אצל הילדים לוקחו קרקר או מצה? טוב, אני לא יודע אצל הרב, אבל אצל רוב האנשים זה לא ככה. אנשים את ה... את המצות הם לא מייחסים לזה כמו קרקרים. לא, יש גם, פה יש גם קרקרים, ממש מצה. יש מנשוויץ, מנשוויץ עושים. לא, עושים קטנים. כן, אבל זה מצה. אין בעיה, אין בעיה. זה יש ביאור הלכה. יש ביאור הלכה שאומר שכל דבר שהגודל שלו הוא מראה שהוא נעשה לאכילת עראי לתענוג, זה לבד כבר הופך אותו לבורא מן המזונות ומעין שלוש. זה ביאור הלכה בסוף סימן קוף סמך ח'. אפילו שזה
ממש... כן, אפילו ממש שזה יהיה דינים של פת והכל, אם עושים אותו קטנים-קטנים וזה רואים שזה לא נעשה של קביעות סעודה, אוכלים את זה של יחידת הרד, מה ששמים בתוך סעד? הגודל לבד זה כבר הופך אותו למזונות. על המלך המשפט, לא, מה זה ברוכות הקל? הרב עובדיה אומר לך, ספק ברוכות הקל לכיוון ההפוך. כל הברכות שאתה מברך בקום עשה על מה שאתה ממשיך לברך הן ברכות לבטלה. לדעתו זה הספק ברוכות. מה? זה גם הרב אומר ספק ברוכות להקל. הוא אומר, תעשה תנאי של נדבה. זה ודאי. אחרי התפילה. מה שואל כבוד הרב? כבוד הרב, מה ששמים בתוך סלט, שזה פתיתי לחם, אבל זה... מאוכלים את זה ככה, זה כמו פתיתים קטנים, אבל זה יהיה לחם לפני כן. אז כולם אומרים שהם מברכים ומוציא על זה, אבל לפי הבירו אנחנו... פרוטן ששמים בסלט. לא, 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 השאלה שמה, כשאפו את זה, איך אפו את זה? לא אפו את זה כאלה קטנים. כן, אפו את זה. לא אפו את זה כאלה קטנים, זה משהו אחר, זה סוגיה בפני עצמה, אני לא יודע עכשיו אגיד לך מה מברכים על זה, זה צריך שיעור נפרד. זה שיעור נפרד. כן. כן. למה אני צריך לשאול אותו? למה אני צריך לשאול אותו? זה בעיה גדולה. אין שום בעיה, הרב, אין. אתם באמריקה רק עושים בעיות, אין בעיה. למה צריך, אנחנו חושבים מה הוא חושב? כן. שואל אותו, מה הוא חושב? מה הוא חשב? שאלתי אותו. מה הוא אומר? המוציא בברכת המזון. למה? למה? מה למה? למה? כי אמרתי לכבודו, בגלל שהיסוד של א' ב' של פת הבא בכסנין, זה צריך להיות דבר שנאכל למעדנים לפרקים. לפרקים בתורת מעדנים. זה א' ב' של פת הבא בכסנין. זה לא מצא. זה לא מצא. מה מברכים על חנות של אשכנזים? רגע, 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 כבודו. רגע, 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 של רבי אלעזר היו קורטים עצים בשבת לעשות סכין למילה, נכון? יפה. מי שהיה עושה את זה במקומו של רבי אלעזר, הוא היה עושה בסדר או לא בסדר? בסדר. יפה. עכשיו בא אחד מקהילה אחרת, שואל את רבי אלעזר, אני, הרב שלי זה חכמים, אני יכול לעשות סכין למילה בשבת או לא? מה יגיד לו רבי אלעזר? יגיד לו לא. תגיד לו מה, אתה עושה קהילות קהילות? למה אתה עושה בעיות? תעשה כולם דעה אחת. אתה עושה בעיות בעם ישראל. יש לא יפתים, אולי יפתים לזה עכשיו. גדרי פסק זה יפתי שלנו. לא, בסדר, גדרי פסק זה הוראה לרבים. זה לא הנהגה שלו. זה לא הנהגה שלו, הנהגה שלו אין לו ספק. מה כבודו רוצה להגיד לו? תנהג לפי הכלים של ספק ברכות להקל. הוא אומר, אוקיי, אין לי ספק. אז מה אני אעשה? לא, אני לא מבין. יש לי גדרי נידה, יש לי גדרי זה. אם כל אדם ואדם לעצמו... כבודו מברך על הקפה שהכל? כן. אני חושב. כבודו מברך על הקפה שהכל? כן. למה? אין לכבודו ספק. קפה זה שהכל נהיה בדברו. בא אחד אומר, מה פתאום? תפתח בשערי תשובה, הוא מביא פוסקים שאומרים לברך על זה העץ, הוא מביא פוסקים שאומרים לברך על זה האדמה. אז תעשה לפי הכללים, תעשה דברים חדשים. הוא אומר, אני אין לי ספק. המנהג הפשוט לברך שהכל. אז אני אין לי ספק. אבל לא, אבל תעשה לעצמך ספק. תעשה ספק מהר. זה גדר פסוק, מנהג. גדר פסוק. אם איש אדם, תלמידו ועם תלמידו, הוא רוצה ללכת לדעת עצמו, פסקין לעצמו, זה במה לעצמו. אין בעיה. אז כבוד הרב, אז כבודו עכשיו חולק על החכם הזה מחכמי ג'רבה.
לא, אין בעיה. קודם כל, הוא אומר את זה, זה לא כמו שכבודו אומר. דבר שני, ראינו שההנהגה של הרב עובדיה גם לא הייתה ככה. הוא לעצמו. זה גס שלנו, אנחנו חושבים שזה אדם לא גס שלנו. לא, הוא שאל אותו. הוא עוד היה הסביר. אני שאלתי אותו. זה הסבר שאנחנו חושבים על זה. לא, אבל שאלתי אותו. שתי שאלות שאלתי אותו. שאלתי אותו מה? אחרי שהרב עושה ככה, להגיד לאנשים שהרב חזר בו מהפסק שלי חווה דעת, או לא? אמר לי לא. לא. זה תשובה אחת? כן. אחר כך שאלתי אותו. אנשים שומעים שהרב עושה ככה, רוצים גם הם לעשות כמו הרב. יכולים או לא? אמר לי, יכולים. למה? לא אמר לי. What? לא אמר לי. אוקיי, זה אנחנו לא יודעים. יופי. אז כבודו עכשיו... אז כבודו יסביר לי למה. כבודו יסביר לי למה. לא, אני לא יודע. אני הסברתי. לא, כבודו אומר, אני לא יודע. אני יודע, אבל אני מסביר. כבודו אומר לי, לא זה, לא זה. אוקיי, לא זה. מה כן? כלום. אז מה? אני הסברתי. תביא מה שכותב החכם הזה מהחכם שלו. אפשר לדבר על חלות מתוקות? הסברתי. כבודו אומר, אני אין לי הסבר. סליחה, כבוד הרב. חלות מתוקות, יש לנו בעיה. חלות מתוקות, הרב, בלי נדר בהזדמנות הבאה, למה אני... לא, לא, לא. הרגתי את השיעור על החלות מתוקות, ונגררתם על המצות, משכתם את המצות. מוזמן השבת אצל הבת שלי. נשואה לאשכנזי. החלות המתוקות, רבותיי, זה גם שאלה גדולה. כי מרן הרי כותב שאם ניכר המתיקות בהחלה, בלחם, אז צריך לברך עליו בורא מיני מזונות במעין שלוש. אלא אם כן קבע עליו סעודה. עכשיו, השאלה היא ככה. קודם כל, לגבי אלה שאוכלים את החלה מתוקה בסעודה, שאוכלים בה בשר, עופות ודגים. אומר המגן אברהם, בסימן קע"ז, שאם אתה אוכל את פת הבא בכסני, עם דברים שקובעים עליהם סעודה, שמלפטים בהם את הפת, כמו עופות, בשר ודגים, לא צריך לאכול מזה 250 גרם. זה מספיק אם אתה אוכל מעט, כמו לחם שהיית אוכל עם העופות והדגים, אתה אוכל פת הבא בכסנין, זה נקרא קביעות סעודה. זה לא צריך לאכול עם זה כל כך הרבה. מה שאמרו לי אוכל הרבה, זה כשאתה אוכל את הפת הבא בכסנין לבד. אז אמרו תאכל 4 ביצים, 3 ביצים. אבל אם אתה אוכל את זה עם דברים שמלפטים בהם את הפת, לא צריך לאכול הרבה. כך כותב המגן אברהם, יש רשימה של אולי 20 אחרונים שמסכימים עם המגן אברהם. שאומרים שזה נקרא... גם ספרדים? בוודאי. חשבתי שהספרדים אומרים כבי... לא, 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 לא. זה כמות. בשו"ת פני יצחק אבו אל-עפיה, הוא פוסק כמו המגן אברהם, הוא מביא בית עובד שאומר את זה, ועוד גדולי הפוסקים בספרדים שאומרים את זה. מרן הרב עובדיה אומר שיש כנגדם גם חולקים ולכן גם בזה הוא פוסק ספק ברכות להקל. הוא אומר אפילו אחי יברך מזונות ומעין שלוש. אז זה בעצם קרוב ממעשר. אם אתה תשאל אותי עוד שאלה אחת אני אגיד רבי חנניה למה אני צריך ללכת ואני לכבודו של הרב מדבר על זה. אבל תשמע טוב אתה תהנה אל תדאג. בסוף יש לך טעם של עוגה בפה. אז עכשיו, זה שיטה אחת שאומרת שאם אתה אוכל את זה עם בשר, עופות ודגים, לא צריך לאכול כל כך הרבה, גם אם אתה אוכל מעט, אתה כבר יצאת ידי חובה. אז זה צד אחד, לומר שאולי זה נקרא המוציא. דבר שני, זה בעצמו הוא מחלוקת. הרי כשאתה אומר שיש בו סוכר בצק שלו, זה לא הפך אותו מזונות לכולי עלמא. זה לפי שיטה אחת מזונות. לפי השיטות שאומרים שמזונות זה נקסס, זה המוציא. לפי השיטה שאומר ממולא כיסים כיסים, זה המוציא. זה לא פשוט שזה נקרא מזונות. עכשיו, לפי השיטה שאומרת שמתוק זה מזונות, זה גם מחלוקת. כי הרמ"א אומר, לא מספיק מעט מתוק. צריך שיהיה מתוק הרבה כדי שזה ייקרא מזונות. אבל מעט מתוק זה לא נקרא. זאת אומרת, זה עוד צד להגיד שזה בגדר המוציא לחם מן הארץ. אז יש פה הרבה מאוד צדדים לומר שצריך לברך על זה המוציא. כל שכן, אם אתה תלך לפי הנפח, לא לפי המשקל, לפי הנפח, היום יש לך לחמנייה, לחמנייה רגילה, שעושים אותה לסעודות של בר מצווה, ברית מילה, דברים כאלו, כמה קופסאות גפרורים
נכנס בתוך לחמנייה כזאת, בנפח הרב, לא במשקל. כמה נכנס? כמה קופסה? יותר משש או שמונה. אה? יותר משש או שמונה נגיד. יותר משש. בטח, בטח. לא יותר משמונה. שמונה נכנס? כן. שמונה? שמונה זה ארבע ביצים. צריך לדחוס את זה, לא? מה, מה? שהנפח לא צריך... כבודו רוצה לדחוס, לדחוס. יש אומרים לא לדחוס? יש אומרים לא לדחוס, נכון? יופי. אז כבר זה נקרא קביעות סעודה. לפי אלה שאומרים בנפח ולא לדחוס, נכון? יופי. אלה שאומרים שש קופסאות גפורים, כי זה שלוש ביצים, וזה נראה דעת מרן, בטח שזה נכנס בתוך הלחמנייה הזאת, נכון? אז בכלל זה כבר יש בה קביעות סעודה. גם בלי שתגיד עם העופות והדגים והבשר. יש בה כבר קביעות סעודה. ממילא, זה צריך להיות המוציא בברכת המזון. אז יש פה איזה חמש, שש צדדים לומר שזה המוציא וברכת המזון, נכון? יפה. עכשיו, מצד שני, אם אתה בא ואומר, זה עדיין ספק, ואתה רוצה לברך על זה בעול מיני מזונות, אבל טוב, תברך על הלחמנייה בעול מיני מזונות. מה תעשה עם שאר הדברים? אם זה מזונות, אתה צריך לברך על הירקות, בורא פרי אדמה. אתה צריך לברך על העופות והבשר והדגים, שהכל נהיה בדברו. כי זה מזונות, זה לא לחם. זה לא פתר אותם. זאת אומרת שעכשיו אתה נכנס לבעיה משני הצדדים. בין אם אתה תברך על זה מזונות, אתה בבעיה כי יש הרבה צדדים לומר שזה המוציא. בין אם תברך על זה המוציא, אתה בבעיה כי אולי באמת זה מזונות. יש פה בעיה כפולה וגם תתעורר שאלה על שאר הדברים שאתה אוכל שם. אם אתה אוכל עופות, בשר, דגים, אתה אוכל סלטים, אתה שותה שתייה, אם זה מזונות, לא פתרת אותם. אתה צריך לברך עליהם גם כן. זאת אומרת, הלחמניות המתוקות האלה רבותיי, הם רק עושים בעיות. אנחנו משתדלים לא לאכול סעודה עם הדברים האלה. אתה אוכל סעודה עם הדברים האלה, אתה נכנס לבעיה. כי הבעיה היא לשני הכיוונים. גם לגבי הברכה שלהם וגם לגבי הדברים האחרים שאתה אוכל איתם. אז אני שאלתי את הרב עובדיה, אמרתי לו, כיוון שיש פה כל כך הרבה צדדים לומר שזה המוציא וברכת המזון, למה שלא נעשה ספק ספקה, וזה במצוות עשה דאורייתא של ברכת המזון. יש פה ספק ספקה במצוות דאורייתא. למה לא נעשה? אמר לי הרב, זה עדיין נשאר ספק ספקה בברכות. למה? כי הוא אמר לי, כיוון שאין כאן חזקת חיוב של ברכת המזון, אז זה לא נקרא ספק ספקה במצווה דאורייתא. ספק ספקה במצווה דאורייתא זה רק אחרי שאתה ודאי חייב ברכת המזון, ואז יש לך ספק ספקה, אתה עושה ספק ספקה במצווה דאורייתא. אבל פה, שיש ספק על עצם החיוב, אם בכלל התחייבת בברכת המזון או לא, אז נכון שיש ספק ספקה, אבל יש ספק ספקה בברכות. זה לא פותר את הבעיה. אז עדיין נשארנו בספק. לא יצאנו מזה ספק. אלא אם כן אתה תחליט שיש פה קביעות סעודה מחמת הגודל של הלחמנייה, ואז בצירוף זה שגם זה בכלל שאלה אם זה פת הבא בכסנין או שזה פת, לפי השיטות שחולקות בהגדרה של פת הבא בכסנין. ובצירוף דברי המגן אברהם וסיעתו, שאתה אוכל עם זה דגים ועופות ובשר, שזה ממילא נהיה קביעות סעודה, אז אתה יכול לברך על זה המוציא בברכת המזון. שלכל הפחות יהיה לך בזה ג' ביצים, כי ג' ביצים זה דעתו של מרן. אם זה שלוש ביצים, זה דעתו של מרן, שם אני חושב שאפשר לברך המוציא בלי שום בעיה. אבל אם זה פחות מג' ביצים, זה בעיה גדולה. אני אומר לאנשים בדרך כלל, אל תאכל את המזונות. תאכל את הדברים האחרים בלי המזונות. במטוס למשל, מה אתה עושה במטוס? מביאים לך לחמניה מזונות וכל הסעודה. כל הסעודה שמביאים שם. סעודת שבת שם זמנים. אז כבודו יאכל קצת יותר חלה. שיהיה לך שיעור נפח של שש קופסאות גפורים. זה לא הרבה. כמה זה שש קופסאות גפורים? זה לא הרבה. זה לחמניה רגילה פשוטה יותר משש קופסאות גפורים. אולי שמונה קופסאות גפורים. למה זה גרוע ממסע? אני לא מבין. מה? גם זה לא אוכלים לבד. כל הסעורות שהרב אמר במסור, הוא הזה יותר. הנה, בשיעור הבא אני אסביר את זה. לא, לא, הוא אמר, לא, זה תחילו, אחרי זה הוא אמר, זה תענו, זה פרקים לתענו. זה לא עושים.
אמרתי, אמרתי, זה עוד צד להגיד לחומרה. זה לא, זה לא, מה משהו פה? זה לא, סבתי איץ פיתו, פיקברס, עדי ניצחה לו, ניצחה לו סוויט. ניצחה לו סוויט, בגלל זה, זה היה טייס, סום סוויט. סוויטנס אובר היר, has to be sweetness that you מרגיש. מה משהו זה טעם אוף סוויט? כן, כי הרב, לפני שנים הרב מסר שיעור הזה, המציאות גם, הרב אמר כמה צדדי הלכה, יש גם צד הלכה מציאותי. הרבה מאכלות שמוכרים פה, גם לפי מרן זה המוציא, זה הרבה אנשים טועים. בשביל שהשם נקרא אכלה, צריך כצד סוכר בזה, זה כבר מזון לפי מרן. זה לא צודק, הרב מסר שיעור הזה. צריך לרגוש את המתיקות, לא, כמו שכתוב באור לציון, לא רק שזה כצד טעם משונה. אני מסכים איתך, אני חושב שבכלל כל אלה שקוראים לזה אג מצה זה צבע צהוב, אני לא חושב שבכלל יש שם מרצים. כן שמים אג על זה, אבל יש צבע בזה גם. כן, שמים בזה צבע צהוב, אז זה נראה כאילו שיש בזה ביצים, אני לא חושב שזה הטעם של הביצים. יותר הצבע מאשר הטעם. טוב, אם זה לא טעם של... נכון, זה מה שזה מה, זה פעמים שואלים אותי, אני רואה, זה לא, זה מה מוציא גם לפי מרן. יפה. אז שזה אג חד. אז אין בזה בעיה. יש. אז זה מה שאני אומר, זה תלוי בכל מיני מקומות איך עושים את זה, זה גם בארץ, יש חלה מתוקה, יש חצי מתוקה, יש רבע מתוקה, יש אני יודע, עבר ליד המתוקה, זה כבר, אתה לא יכול להגדיר עד שאתה לא תואם את זה בעצמך. רבי יחננה בן הקשר, רבי יחננה הקדוש ברוך הוא, זכות את ישראל, לפיכך רבנן תורם מצווה שנאמר, אדוני חפץ מה צדקו. יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש ימי רבה. אמן. ועל מאדיר ורע כיבותיה, ואמליך מלכותיה, ואצבח וכנה, ויקרב משיחי. אמן. יחי יכונו ויומכונו.